שלום לכולן. זה היה מרתק לשמוע את שירי ואת נורית, ואני פעילה חברתית, פעילה פוליטית, אני חברת מרץ, יש לי תפיסת עולם של שמאל, שמאל חברתי, שמאל סוציאל דמוקרטי, אבל אני לא מגדירה את עצמי כפעילת שלום. זאת אומרת, אני פה אדבר על, על עצמי מהמקום שכן הספקתי לפעול ממנו, וזה באמת הנושא של הפעילות. שומעים אותי? הכל בסדר? ובאמת חשבתי מה אני יכולה לתרום למפגש הזה ולדברים המאוד מאוד מעניינים שנאמרו כאן, ואני יכולה להגיד שממרומי ניסיוני אני דבר אחד הבנתי לאורך השנים, וזה שכדי להשפיע, כדי לשנות את המצב שלנו כקהילה, כחברה, אנחנו חייבים לשבת בשולחן מקבלי ההחלטות. ובאמת, כשנולדו לי הילדים במהלך השנים, הדבר הזה נהיה עוד יותר משמעותי, אני עוד יותר ראיתי את הצורך הזה, ובמיוחד התחלתי להסתכל על החברה שלנו במשקפיים, שמחפשות כל הזמן את המגוון. כסגנית ראש העיר בקדנציה של 5 שנים, הספקתי לעשות לא מעט דברים, אבל אני יכולה להגיד לכן שאחד הדברים שאני שמחה שיכולתי לקדם בתוך העיר, וזה דבר שהוא לאו דווקא שדרש ממני את המאמץ הכי גדול, אבל מה שקרה בתקופה הזאת שאני הייתי בה, זה שהסתכלתי כחברת מועצה וכסגנית ראש העיר על הפרסומים העירוניים שלנו, וכשהסתכלתי על הפרסומים העירוניים שלנו ועל הדוגמנים שמייצגים את הפרסומים האלו, ראיתי שאין מגוון, ושבהסתכלות על הפרזנטורים שלנו אני רואה בעיקר אנשים, נשים, ילדים עם לוק אירופאי. ואני כתושבת העיר, אני יודעת שהעיר הזאת היא הרבה יותר מזה, שהעיר הזאת פועלת ועושה הרבה למען סובלנות וקבלת האחר ומגוון, אבל כשאנחנו באים להציג את העיר, אז אנחנו שמים תמונה של מישהו מאוד מאוד מסוים. ושאלתי את עצמי מה זה אומר עליי, מה זה אומר לילדים שלי, איזה מסר שמעביר לילדים שגדלים ביפו, שגדלים בשכונת התקווה, מה זה אומר, והתחלתי להעיר, להגיד במצגות ובפרסומים, להגיד, שימו לב, הפרסומים שלנו לא מייצגים את כלל התושבים, שימו לב ותנסו, תשתדלו לגוון, והדבר הזה, באמת, once אמרתי את זה, ישבתי בשולחן ויכולתי להביא את המשקפיים שלי, להסתכל על התמונה ולהגיד, בתמונה הזאת חסר לי מגוון, ברגע שאמרתי את זה, אז דברים התחילו להשתנות, כי אני לא חושבת שהייתה איזו כוונה מודעת להדיר ולמנוע, אלא מי שקיבל את ההחלטה, קיבל את ההחלטה דרך המשקפיים שלו, ואם אני לא הייתי יושבת שם ומביאה את נקודת המבט שלי, אז הדברים היו ממשיכים להתנהל כמו שהתנהלו. לכן, הנושא של באמת ההשתתפות שלנו במוקדי קבלת ההחלטות, שזה משהו שההחלטה 1325 מדברת עליו, ביתר סט הוא קריטי,
ולצערי, אנחנו עוד לא שם. אנחנו עוד לא שם, ומה שקורה עכשיו עם הקורונה, וקבינט הקורונה, וכמה נשים משתתפות בקבלת ההחלטות שמשפיעות על החיים של כולנו, היא מועטה מאוד, השפעת הנשים היא מועטה מאוד, נשים, מעט מאוד נשים משתתפות בקבלת ההחלטות, וזה משהו שצריך לשנות. ועוד דבר שאני רוצה להגיד, זה דיברנו באמת על ההיעדרן של נשים מהפריפריה, נשים מזרחיות או נשים עניות או מתהליך של שלום. ובאמת כשחשבתי על זה, אמרתי לעצמי, אבל רגע, הנשים האלו הן נשים שבעצם עוסקות בצרכים היותר בסיסיים שלהן. הרי מאסלו דיבר על תיאוריית הצרכים, ובפירמידה שלו יש פירמידה של צרכים, שיש שם את הצרכים הבסיסיים, והאדם באופן טבעי שואף לממש את הפוטנציאל שלו, לממש את עצמו ואת היכולות שלו, אבל לפני זה הוא חייב שיהיה לו בסיס, חייב לממש את הצרכים היותר בסיסיים של ביטחון, של הגנה, של אהבה ושייכות. ואני חושבת שאנחנו לא יכולות להגיד לאנשים האלה, תדלגו מעל כל הצרכים האלה ותבואו, תובילו איתנו תהליך שלום. אני חושבת שהגישה הזו אולי צריכה להשתנות, וצריך למצוא את הדרך להביא את הנשים האלה, ואני לא אומרת שהנשים האלה לא יכולות לתרום בתהליך שלום, אבל צריך לקחת בחשבון ולמצוא פתרונות לצרכים הבסיסיים שלהם, שהן עדיין עסוקות בהן. ודבר נוסף, נורית, דיברת על רומנטיזציה של הרחוקים וויתור על הקרובים. אני מאוד מתחברת למה שאת אומרת, ואני חושבת שכשאנחנו מדברות על נשים שהן באות מקבוצות שזה לא טריוויאלי בשבילן, למשל להיות שותפות בקבוצה של נשים שמקדמות שלום, המעמד שנדרש מהן, האומץ שנדרש מהן, הוא עצום. ומרגע שהן באות, אנחנו בעצם מצפות מהן להביא איתן את הקהילה שלהן. במקום רגע להגיד, אתן פה, בואו נקשיב לכן, בואו נשמע אתכן, ניתן לכם מקום, ומתוך זה שאתן תהיו שותפות ואתן תשמיעו את הקול שלכן, יבואו אחרים. אני חושבת שחשוב לא להתייחס גם לכאלה שבוחרות לבוא ולהשתתף, ואני מכירה את זה מעצמי, לא להיות גם נציגות של הקהילה. כשאנחנו באות הרבה פעמים למקומות האלו, אנחנו באות כי יש לנו מה להגיד, יש לנו מה לתרום, אנחנו רוצות לדבר את מה שאנחנו חושבות ומרגישות, אנחנו לא באות לייצג, ואנחנו לא, ואולי אנחנו בכלל לא מייצגות את הקהילה שממנה באנו, זאת אומרת, יכול להיות מצב שתהיה אישה אתיופית, שחוץ מזה שהמראה שלה, הוא מראה של אישה אתיופית, והמוצא שלה הוא אתיופי, היא בדיוק חושבת כמו אותה אישה ממעמד בינוני ברמת השרון אשכנזייה. זאת אומרת, זאת צריכה להיות נקודת המוצא והבסיס לדיאלוג. אולי גם שווה לחשוב על מטרה שהיא יותר בסיסית, למשוך את הנשים האלו, מטרה, זאת אומרת, ההחלטה מדברת גם על עוד, על עוד משימות שההחלטה הזו כוללת, כמו הגנה וביטחון. אולי מהמקום הזה אפשר להביא את הנשים ומשם להתקדם איתם לעבר תרומה לתהליך שלום. אבל אני חושבת שאי אפשר לדלג ישירות למקום שבו אנחנו מקדמות שלום, כשיש צרכים בסיסיים אחרים שלא מולאו עדיין. תודה.
אני באמת מתעסקת במגוון, אני בדול 1.5, הרבה פעילה שם, וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו מציגים את העושות, מציגות את הזווית של דוברי הרוסית במאבק לנישואים אזרחיים, אנחנו מחברות אותו לדוברי הרוסית באג'נדה הפמיניסטית, אנחנו באות ומכניסות את האג'נדה, את הזווית של נשים דוברות רוסית. אנחנו לא פעילות ולא פעילים בדור 1.5 בנושא של שלום, ואני תכף, ואני אתייחס לזה, אבל אני קודם אתחיל באמת מכמה דברים שנאמרו פה והתייחסות, כלומר, אתן כותבות, אתן אומרות, צריך לדבר עם נשים ימניות. עכשיו, קודם כל, מה זה ימין ושמאל כשמדובר על הגירה, על עלייה? זה פשוט עולם ערכים אחר, דוברי רוסית לצורך העניין. כשעלינו לישראל למשל, הרבה יותר נשים דוברות רוסית התחתנו עם ערבים מאשר כל מצביעות מרץ ביחד וגם שמאלה מזה. בישראל מה שקרה זה שעליית שנות ה-90 השתלבה בישראליות בעיקר דרך הפריפריה הישראלית. ובטח רובכן מכירות את הדברים שכבר נכתבו על עלייה מזרחית, על הפריפריה הישראלית, שבעצם אני מכירה את זה מהזווית של יהודה שנהב כתב על זה, אבל גם אחרים שבעצם העולים מארצות ערב בעצם הוצאו עוד יותר כזה להרחיק את הערביות מהם, ודוברי רוסית לא רק מהם, גם מכל המדינה הזאת, פשוט למדו שערבים הם לא בני אדם, סליחה שאני אומרת את זה, כי כל רוסייה שהתחתה עם ערבי, אז זכתה לכאלה פרצופים וכזה זעזוע וכזאת הדרה, וזה כאילו כל כך מזעזע, שפשוט הפסיקו, נשים ברוסית הפסיקו להתחתן עם ערבים, ובמובן הזה זה באמת משהו, מה שקרה, הוא שתהליך מאוד שלילי עבור השמאלנות כאילו שהייתה בנו, כי היה בנו הרבה אלמנטים של שמאלנות בהשוואה לישראל, לעמדות של צברים, למרות שבאותו זמן שהתחתנו עם ערבים, גם מחקרים הראו שאותה אישה שמוכנה להתחתן עם ערבי, גם תגיד שצריך לסגור את המואזינים ואסור לתת להם להשמיע את התפילות במרחב הציבורי, ומלא שאלות שלצורך העניין שואל המכון הישראלי לדמוקרטיה, כדי לקבוע כמה הקבוצה גזענית, דבר עושיתם הכי גזענים, אבל במובנים אחרים לא, אז זה אחרת פשוט. ובמובן הזה, מה שאנחנו יודעים לעשות בדור 1.5, כשאנחנו רוצים לעשות איזשהו לחבר, איזשהו מאבק של צברים, לציבור של דבר עושית, ואנחנו מאוד מצליחים בזה, כן? אנחנו לקחנו חבר'ה של, לצורך העניין, מאבק באמת הניסויים אזרחיים לצורך העניין, והכשרנו אותם איך מדברים בערוץ 9, איך לא נכשלים, איך נכנסים לפינה של שתעצבן, ודווקא כאילו מדברים על הזווית של דובר רוסית כשמגיעים לשם. כי כשאתה מדבר בתוך הנושא שאתה פועל למענו, אתה מדבר מתוך הזווית של דובר רוסית כבר, אז אתה כאילו משיג את ההצלחה. גם נורית ושירי בתוך הטקסט שלכם, וגם כשדיברתם היום, דיברתם על כאילו הכישלון, משקיעים, לוקחים כבר אפילו, הם מקצים משרה על המזרחית. וזה נורא מתסכל, או גם מישהי כתבה פה בהערות, ניסינו לעבוד עם נשים יפו ונכשלנו, אז באמת אני חושבת שהדרך היחידה מניסיון שלי לחבר מאבקים לקבוצות, לקבוצת אופרוסית, ולהצליח בגדול, כלומר שיבואו בהמונים, זה אם אתה ממש משנה את מה שאתה אומר, ומתחיל לדבר מתוך העמדות של אופרוסית. לצורך העניין, ויש לאופרוסית מה להגיד על הנושא הזה. למשל באמת היחס האחר לכן נישואים, כי הדברים האלה מוסברים גם על ידי מחקרים, כלומר פגיעה בזכויות אזרח היא משהו שהתרגלנו אליו בברית המועצות וזה היה נורמלי, פגעו בזכויות אזרח, לצורך העניין האוקראיני שחי ברוסיה לא יכל ללמוד באוניברסיטה כמו שיכל רוסי, יהודי בטח לא יכל, ואנחנו יהודים, לפחות במידה מסוימת כל אלה שפה, אז אנחנו רגילים שפוגעים בזכויות האזרח שלנו,
וכל רפובליקה היה לה את הזכויות שלה, ואפשר היה לפגוע בזכויות אזרח של אחרים. קיצור, זה אחרת. עכשיו, כן קרה משהו מאוד עצוב בנושא הזה של באמת ספציפית נושא של שלום מכל המאבקים, כי באמת בגלל השילוב של הכניסה שלנו דרך הפריפריה, מה שאמרתי, ובגלל שבכלל ישראל לקחה את כל מה ששמאלני בנו ופחות או יותר הרגה אותו, וכל מה שפטריוטי וימני, ובגלל המיקום שלנו שאני לא אכנס אליו בהרצאה שלמה, ובגלל כל מיני שילוב נסיבות את כל הימני שבנו מאוד חזקה, ספציפית בנושא של שלום המצב לא קל לדבר את האג'נדה של דובר רוסית, אבל זה אפשרי. עכשיו, כמובן שחשוב, בהקשר של דברים שאמרתם, כאילו לדבר עם נשים מהתנחלויות, היה פה דיון מעניין, האם לדבר עם נשים מהתנחלויות או לא, וגליה כתבה כאילו איך הן צריכות לבחור, אם כן, לעזוב את הפוזיציה הזאת של לחיות בהתנחלויות. אז ברור שיש המון נשים דוברות רוסית, ובהתנחלויות יש בכלל המון דוברי רוסית, שפשוט המדינה בנתה בשנות ה-90 שם הרבה, אז הגיעו לשם, בין השאר, וגם חיפשו אידיאולוגיה חילופית, מהמון סיבות, אבל בוודאי שיש המון נשים שאין להם אפשרות בכלל לבחור לעזוב, פשוט אין להם יכולת, אז זה לא רלוונטי אבל להגיד בכלל משפט כזה שצריכות לבחור, הן לא יכולות לבחור את הבחירה של לעזוב את ההתנחלויות, כי היום זה כלכלית, אני לא יכולה לעשות את זה, ובהקשר לזה באמת מאוד חשוב גם באמת בתנועות, נגיד, אז לקחת באמת דוברות רוסית, ולפנות להן מקום בהובלה, כי לצורך העניין הן ידעו לדבר את השיח, הן ידעו לדבר את ה... גם לא לטעות את הטעויות האלה שלא לוקחות בחשבון את הנרטיבים השונים של נשים דוברות רוסית, וגם אנחנו נדע למצוא גם את המקומות שכן, מה כן צריך לדבר. כלומר, לצורך העניין יש עכשיו עלייה חדשה, שהיא מאוד שונה מעלייה של 90, והיא הרבה יותר שמאלנית בעמדות שלה, ושם לחבר אותה למאבק הזה, וגם עלייה שלנו, יש שיח, תמיד היה שיח בברית המועצות של זכויות אדם, שהוא שיח מאוד מסוים, שצריך נורא לא לפעול בלשון, הוא שיח של דיסידנטים, של אנשים שהתנגדו לשלטון, צריך לחבר את השיח זכויות אדם, לא למשהו שישמע לדבר רוסית ציני, כי יש לנו מאוד נטייה לא להאמין בסיסמאות יפות, במילים יפות, אני גם באה מעולם של בריאות הנפש, אז גם מחקרים מראים שדבר רוסית אפילו לא מאמינים, לצורך העניין סתם דוגמה, שקצת לא קשורה, אבל שאפשר לגדל ילדים ללא כוחנות, כאילו, או לחיות בעולם של שפיות הרבה פעמים, כל מיני דברים באמת רחבים. אבל גם בהקשר לזה, גם בעקרונות האלה של דמוקרטיה, הרבה פעמים קשה להאמין, וצריך לבחור את המילים הנכונות, ואת השיח הנכון, את המושגים הנכונים, שידברו לציבור הזה, ובמובן הזה בוודאי שצריך לדבר, לתת מקום בהובלה, ואני מבינה כמה זה קשה לפנות מקום, אבל זו הדרך, אני מסכימה. כן, כאילו מהזווית של דובר רוסית, לצורך העניין, מישהו אצלנו כתב מאמר מדהים על זה שהערבים בישראל הם כמו יהודים באוקראינה. ודובר רוסית יכולים לחשוף כאילו דווקא את הימניות של החברה הישראלית במקומות שבהם התנועות הנוכחיות לא רואות כבר, זה עברון עבורן. זה פשוט אחרת, ורק מתוך מקום שאתה מדבר, אתה לא מצפה, כאילו, יש שני סוגים, מה שאני עושה, משפט באמת אחרון, יש שני סוגים של גיוס לתהליך שלום, או לכל מאבק, אוקיי? דרך אחת היא לבוא ולהתחיל את הערכים שלי, של נשים אשכנזיות, מעמד ביניים, צבריות, לדוברי רוסית, זו דרך ארוכה, שבאמת שם אומרים, אתה לא תביא הרבה, ואתה הכל ייקשה. ודרך אחרת היא לדבר את הערכים של הציבור שאיתו אתה מדבר. ואפשר לעשות את זה בצורה אינטליגנטית, שלא נופלת לגזענות, שכן לא נותנת לגיטימציה לאותן נשים דוברות רוסית לפעול לגזענות שלהן, אבל גם חושפת את המקומות העבריים של המאבק הנוכחי. זהו. ערב טוב לכולן, לכולם, יופי. הרמתי להנחתה במספר 3 שלך, זה ממש ככה, הכנת את הדברים שלי.
אנחנו מדברות הערב על ביטחון, במילה ביטחון יש הרבה הבטחות. היא מדברת על חוסן, היא משדרת עוצמה וכוח בשורש הזה, בטח, ובטח מסמלת את מה שאנחנו כולנו נשאף לו, להרגיש בטוחות. ביטחון ברמה אישית הוא קודם כל במרחב הקיום הבסיסי שלנו, כמו שאמר מסלו, ביטחון מהלבנים הראשונות, ביטחון בקיום שלנו הפיזי, הנפשי, המיידי, העתידי. אני דווקא את הדברים שלי ארצה לאחד לביטחון הציבורי, מקום שלנו כנשים במרחב הציבורי, מה המשמעות לאורך החלטה 1325 שמדברת על אימוץ זווית ראייה מגדרית, והגדרה מחודשת שלה במושג ביטחון. בספירה הציבורית אני חושבת שבראש ובראשונה, הזכות לומר את דבריי, להשמיע קול ודעה ולהרגיש בנוח עם העמדות שלי, זה ביטחון. פמיניסטיות רבות לפניי, נשים רבות, דיברו על הכל, על החשיבות שלו ועל היכולת לארגן אותו, לזהות אותו, להוציא אותו ולהשמיע אותו. ולהסביר למה אני מתכוונת, אני אספר לכם מקרה שקרה פה במועצה ממש לאחרונה. כמו בכל מועצה, אני נדרשתי למנות ועדת ערר לארנונה. לכאורה ועדה אחת, תוך עשרות רבות של ועדות שמיניתי מאז שאני ראשת מועצה, נבחרתי לפני כשנתיים, אז דמיינו לעצמכם, יש לנו רק 42 ועדות של תושבים פה, זה הרבה מאוד. הוועדה הזאת כוללת שלושה חברים לפי הכללים, יור ושני חברים מהמניין. הוועדה הזאת, שכמו ועדות רבות בעמק חפר, כיהנו בה לאורך השנים רק גברים. כמו במרבית הוועדות, עשיתי מאמץ לגייס את המועמדים ולבקש פנייה גם מנשים, כי למותר לציין שגם זה מורכב, נשים אולי הן למודות ניסיון או לא מגישות עצמם כמועמדות, אבל פשוט לא מגיעות. לאחר הליך בחירה מורכב, אני צריכה להגיד, נבחרו יושב ראש ועדה, גבר, ושתי חברות נשים. שלושה חברים, רוב נשי, ועדיין התפקיד העיקרי לגבר. למותר לציין שהליך הבחירה כולו על פי כישורים, ותק, ידע, מגוון, יש נציגת ציבור, יש משפטן, יש רואה חשבון, וכזה שיביא כבוד לעמק מולו, כמו כל תהליך אחר שאני עושה פה. בשבוע שעבר קיבלתי מכתב איומים, מכתב לקראת תביעה, שהם אחד המועמדים שלא התקבל, ואגב, אולי זה לא קשור לענייננו, אבל בטח כן קשור, הוא לא התקבל, בגלל שחוות הדעת מאחרים שמכירים אותו, היו כאלו שאמרו שהוא תוקף, מאיים, מגיש תביעות כל הזמן. המטרה שלו, של המכתב הייתה אחת, או שתמנו אותי, או שאני אפנה לערכאות. למה? אחד, מינית ועדה עם רוב נשי, שתיים מתוך שלושה חברים, וזה חלק מהאג'נדה שלך שאת מצהירה עליה כל הזמן מאז הבחירות, ואיך את, מאז שנבחרת לראשת מועצה זה מה שאת אומרת, ולכן עשית את זה, שתיים מתוך שלוש, כן? ומינית שתי נשים שאת מכירה, הוא לא התעצל, והוא פתח בפייסבוק וחיפש כל מיני תמונות, והוא מצא מכל מיני אירועים מועצתים, אחת מאירוע לזכרה של אחת הנשים שנבחרה, והשני מאירוע מאיזה עמותה שבו התנדבה אחרת. בחר בנשים שהן מקורבות או קשורות, ולכן זה כמובן פסול. כמובן שאני מכירה את כל התושבות והתושבים אצלנו, כך שזה לא רלוונטי. הבוקר להשלמת האיום הזה, או טרם הספקנו לענות על המכתב כי טרם עבר הזמן, המועד הנדרש למענה, נשלחה בקשה לערכת מועד להגשת עתירה מנהלית. אוקיי? שהמטרה שלה להדגיש תיזהרי, כי אם לא תקשיבי לי אני אגיש תביעה. יתרה מזו לתביעה הוא הגיש את שתי אנשים, החברות בוועדה, הוא הגדיל לעשות ושלח אליהם את כתב הבקשה, כי אם אני לא אחשוש מהמינוי שלהם, אז אולי הם יתייאשו ויסירו את המועמדות, מה שכמובן אתם יכולים לדער לעצמכם קרה. כמובן שלגבר הנוסף לא נשלחה בקשה. אנחנו עוסקות פה בביטחון, והדוגמה הזו מטרה להציב בפנינו מספר מראות, ואני אדבר עליהם. אחד, אני מתבוננת על נשים שהצליחו והגיעו למקומות מכובדים, מתפקידים מובילים, רובם חוששות להשמיע את הקול שלהם ולדבר בעד זכויות נשים. רבות מהם בצד קמפיינרים, אני חייבת להגיד בדיוק כמו הקמפיינר שלי, שאמרו לי במהלך הבחירות, עצני את הדעות שלך ביחס לנשים, דברי על כל נושא ולא על זה, כי רואים אותך ומיד חושבים על נשים, וחבל כי פשוט לא יבחרו בך. ואחרות מאמינות שהן שם ואין לזה קשר, כלומר, בעצם במילים אחרות אומרות שאישה שכן מרשה לעצמי את הקול הנשי, אולי היא שונה או נבחרה באיזשהו חסד, או כמו שאמרה ציפי לבני, אני פשוט שמעתי אותה, אז לכן אני מצטטת, בעבר, בהרצאה שהיא נסעה אצלנו בבר אילן, בתפקיד הקודם שלי, עד שהגעתי לתפקידי כשרת משפטים, לא התחברתי לצד הנשי שלי, וגם בזה יש פה אמירה מאוד מקטינה. אני החלטתי מהיום שנבחרתי שאני לא הגעתי למקום שלי כדי לשתוק, אלא כדי לומר בביטחון את מה שאני מאמינה בו. התביעה המנהלית שמחכה לי היא פגיעה בביטחון שלי. היא פוגעת בזכות שלי במרחב הציבורי לומר את אשר על דעתי. העובדה שנשים מכירות נשים, ואגב את הגבר שנבחר אני מכירה הרבה יותר טוב מאשר את שתי הנשים, וזה כמובן לא צוין בתביעה,
או מייצרות נטוורקים, בדומה למה שעומד בידי גברים, נזקפת לרעתנו. אבל אני רואה אותה דווקא ככזו שמחזקת את הביטחון ואת החוסן. היכולת שלי לעמוד פה בפניכם, לספר את הסיפור, להשמיע את הכל, גם מחזקת את הביטחון הציבורי שלי. עם זאת, וזה בגלל שאנחנו נמצאים פה עכשיו בפאנל של לשכת עורכי הדין, נדרשת אמונה במערכת המשפט, שתדחה תביעות מהסוג הזה, ושתייצר לי את היכולת לומר לאותו פונה, לא נבחרת לוועדה פשוט כי לא התאמת. ולא לחשוש לומר, כן, אני מאמינה בנשים בוועדות, כן, אני חושבת שזה הזמן שנשים ייקחו חלק במשחק הציבורי. ורק לסבר את האוזן, אנחנו עוסקות בוועדת ערר בארנונה. נושאים שמגיעים לוועדה רלוונטיים כמובן גם לנשים. נשים יחידניות או גרושות שזקוקות להנחה, נשים בעלות עסקים שצריכות עזרה, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. העובדה שהרבה נשים נמצאות בוועדות שהן לא רלוונטיות, אני קוראת להן ועדות קישוט, למרות שאני מאוד מאוד מאמינה בחשיבות של ועדות קישוט. העניין הוא שרק שהן במוקדי ההחלטה, רק שהן נמצאות במקומות של ועדות משפיעות, זה מעורר כעס, כן? הרי כל השנים גברים ישבו בוועדה, מישהו התלונן, כעס, צעק את הצעקה של אנשים, אני מאמינה שזה עניין של כוח, זה מאיים על הביטחון שלנו, כוח ושליטה. אמרה לי פעם חברתי מקסין פסברג, סגנית נשיאת אינטל, גלית, כשאני נכנסת לחדר ויש בו 19 גברים, ואני האישה היחידה, כששאל מי בעד שנשים ישמיעו את הקול שלהם, מי בעד זכויות נשים, כולם יהיו איתי. אבל שאני אגיד, מי מכם מפנה את החדר שיהיה מקום לאותם נשים, 9 צריכים לעזוב את החדר, כנראה לא יעשו את זה. אין סיכוי שיעשו את זה, ולכן זה עניין של כוח. הכוח הזה מאיים על המקום שלי, על הביטחון שלי במרחב הציבורי. ברור לי שככל שנרגיש בטוחות יותר, כך יתחזק הכוח נגדנו. כך יגישו תביעות, כמו זו שהוגשה נגד ראש עיריית פריז, על מינוי נשים רבות מדי בין המנהלות שלה, לא יודעת אם שמעתם לאחרונה, הוגשה תביעה. וכך יאיימו לערב, אז מה אנחנו כן עושים כדי לחזק את תחושת הביטחון במרחב הציבורי, יותר נכון מה אני עושה, אני לא יודעת לגבי כל האחרים. קודם כל אני מעלה את הנושא של קידום מעמד האישה והשוויון המגדרי כל הזמן, בעיקר בחינוך ובצעירים, שזה לא יהיה חריג, שזה יהיה חלק מהשיח, שזה יהיה נוכח תמיד ואף אחד לא ירגיש לא נוח עם זה. אני מקדמת נציגות נשים ופורומים, ועדות, דירקטוריונים, יש לי במיליאת החברה הכלכלית, במועצה דתית, בקרן עמק חפר, בשגרה, אני חושבת שככה זה יהיה חלק מהחיים שלנו, וחברות המליאה שלי יש לי 10 מתוך 46 מותשות, כי אני ממנה אותם לכל ועדה. קיום פרויקטים יהודיים לנשים בלי להתבייש, בית הראשונות אצלנו הקמנו עכשיו בשיתוף עם סופרסונה וחנה רד, או בית לקהילת נשים עסקית כדי לייצר נטוורקינג, זכות עונים לנערות שמתגייסות לצבא כדי לעמוד על הזכויות שלהם, מעורבות בתביעות, אמירה ברורה ביחס למכנסונים הקצרים, אמירה ברורה ביחד לנשים שמתמודדות, שצריכות ללכת לתפקידים צבאיים בצבא וכו' וכו'. חיבור בנשים, פורום ה-14 שלנו, זה יצירה שאנחנו עשינו כדי לקדם את עצמנו ולחזק את עצמנו בפורום הציבורי, כדי שנוכל להגיד אמירה אחת, ואני יכולה לבשר שממש לפני כמה דקות שלחתי להם מכתב בעקבות פנייה של נערה פה אצלי בעמק, שהיא חלק מבגץ הסיירות, וביקשה את התמיכה שלנו כראשות רשויות. אני מודה שכתבתי את המכתב תמיכה, וחששתי שאף אחת מהם לא תענה, תוך פחות משעה, לפחות מחצית מהם כבר ענו לי, ואני ממש ממש מתרגשת בזה. להיות מודל בעצמי נותן כוח הרבה לאחרות, לכן אני משקיעה הרבה מאוד זמן בזה, והולכת ומדברת, ונותנת לאחרות מקום, למרות המבט הזה, התארני יופי, כמו שאת אמרת, איך את מעיזה עוד פעם את וכו' וכו'. אני חושבת שזה מאוד נכון, וגדי, אני שמחה שאתה פה בפאנל, לשתף גברים כמה שניתן במערכה החשובה הזאת, כי כשהם איתנו, גם אם העמדות שלהם לא ממש שלנו, הם שומעים ומפנימים, והם חושבים על הבנות שלהם ומתנהלים אחרת. הסגן שלי לדעתי הוא הגבר היחידי שתמך באישה במערכת הבחירות, והוא חלק ממועצת נשים שהקמתי, גם יצא לייצג אותנו בוועדה לשוויון מגדרי. חיזוק החשיפה התקשורתית זה נורא נורא חשוב, ככל שהכל יוצא לאור, אז יש פחות פחד, אז כן, לפסבק, לכתוב, לפרסם, להנחיח, לקרוא מה שאפשר. ולעסוק, וזה דבר אחרון, לעסוק בנושאים של כסף. מי שיש לו כסף בעולם שלנו, יש לו כוח. כסף נותן ביטחון, בעולם המודרני צריך לא להתבייש להגיד, צריך נשים עשירות. העובדה שרוב רובו של ההון בעולם מוחזק בידי גברים, מחייבת שינוי, ולכן אני מעורבת מאוד בכל מיני מנכליות למען העתיד, וקורסים לדירקטוריונית ומנטורינג והכל, כדי שיהיו יותר נשים. אחרת לא תהיה לנו נטוורקינג נשית אף פעם. שורה תחתונה, אני מאמינה שמנהיגות נשית יכולה לחזק את החוסן, החוסן האישי הקהילתי. החוסן הוא חלק מהביטחון שלנו במרחב הציבורי. אני פה כדי לחזק את זה. ההרצאה הזאת מחזקת אותי. ככל שנוסיף לחזק אחת את השנייה, אנחנו נגיע רחוק יותר.